הערב הזה יהיו לעילוי נשמתה של המנוחה סופיה בת רחל, רוח השם תנחנה בגן עדן, וגם לעילוי נשמת האבא רחמים בן שפיה, רוח השם תנחנה בגן עדן. יהי רצון שבעזרת השם מעכשיו ואילך רק שמחות בעם ישראל. אחים יקרים, אני דיברתי בחמש דקות שהיו לי לפני תפילת ערבית שהמטרה של השלושים זה ללמוד. הנחת רוח הכי גדול שיש למנוחה למעלה, כשאנחנו לומדים ונהיים טובים יותר. אני רוצה לדבר על כמה נקודות אחים יקרים ברשותכם. שלמה המלך אומר לנו, טוב ללכת לבית האבל מללכת לבית המשתה. כי זה כל האדם. אם היה לנו עכשיו איזושהי מסיבה יפה, היה פה משחק כדורגל, ראיתי פה בלגן שלם, קורניאנו, אז בוליאנו, אז לא יודע איזה קבוצה. ואדם עכשיו היה רוצה ללכת לראות משחק כדורגל, או ללכת לאיזשהו מקום, קצת בירה לשתות. שלמה המלך, אתם יודעים, שלמה המלך היה לו הכל. יש גבר בא אליך, אומר לך, שקר אכן והבל היופי. אתה אומר לו, מה אתה מבין ביופי? אין לך אישה אחת אפילו. סתם אומר שקר אכן והבל היופי. אבל כששלמה המלך אומר שקר אכן והבל היופי, היו לו אלף, הוא יודע בדיוק על מה הוא מדבר. שלמה המלך היה האדם החכם מכל אדם. כשאנחנו באים לפה, אנחנו מקבלים כוח. כן, זה אולי שמע לכם מוזר. הזקן שלי לבן, אחים יקרים, יש לי פה אברך שבא איתי, הבחור בן 27, וכולם שואלים אם אני אבא שלו. אמרתי לו, מה, אני נראה כזה זקן? חמש שנים מאז שנפתח יביע עומר, והזקן שלי נהיה לבן. אתם יודעים ממה הוא נהיה לבן, אחים יקרים? מהצרות שאני שומע כל יום. הממוצע שאני שומע ביום, בעוונותיי הרבים, זה שלושה אנשים שרוצים להתאבד. גירושין אני כבר לא מטפל. אין ילדים, יש ילדים, יש אוכל, אין אוכל. ואשתי שואלת אותי את השאלה, איך אתה נשאר בן אדם נורמלי? כל כך הרבה צרות, כל כך הרבה כאב, איך אני יכול להישאר נורמלי? אתם יודעים מה התשובה, אחים יקרים? כשבא אליי בן אדם ואומר לי שאשתו נפטרה, אני חוזר הביתה ומנשק את אשתי ואומר, בורא עולם, תודה רבה שנתת לי את האישה שהיא חיה. כשאני שומע על בן אדם שאין לו ילדים, אני חוזר הביתה ורואה את הילדים שלי ומרים אותם על הכתפיים ויודע להגיד תודה רבה לבורא עולם שנתת לי ילדים שקוראים לי אבא. כשאני שומע על בן אדם שחס ושלום צריך תרומת כליה, והוא בא אליי ואומר לי, הרב, אתה מכיר כל כך הרבה אנשים, תמצא לי תורם כליה. אני לוקח את המצב הקשה שאלוקים שם אותו ויודע לקחת מזה וללכת לבורא עולם ולהגיד לו, ריבונו של עולם, תודה רבה שהכליות שלי עובדות. אני לא מיליונר, יש לי חמש בנות. אצל החלבים רק בנות זה קצת בעיה, צריך בנים גם, לא? מי ימשיך את הביזנס? אז במקום ללכת הביתה ולבכות כל היום, למה אין לי בנים, השתבח שמו לעד, אני הולך הביתה ואומר תודה רבה לבורא עולם, שנתת לי חמש בנות שקוראות לי אבא. אתם יודעות למה? כי שבע שנים עשיתי טיפולים, אני ואשתי. קשים מאוד, היה רופא אחד שבא אליי ואמר לי, יגאל כהן, לך תאמץ ילד, כי כנראה שלא יהיה לך ילדים. יצאתי משם, אחים יקרים, ובמחשבה שלי רצה לי מחשבה, אולי אני לא אזכה אף פעם למישהו בעולם הזה שאני אחזיק אותו ביד ויקרא לי אבא. אחים יקרים, כשאנחנו מאבדים אישה, לא ראיתי בחיים שלי אהבה לבעל, לאשתו, כמו שראיתי אצל קובי. אתם יודעים מה אני לומד מזה? מי הייתה האישה הזאת, סופיה? כשאני רק מדבר עליה, הדמעות יוצאות לו, הבן שלה בכלל לא יכול לשמוע אותי מדבר, הבת שלה לא יכולה לשמוע אותי מדבר. אני בא ואני לא מכיר את סופיה, לא הכרתי אותה. אבל אני רואה את הפירות שהשאירה בעולם הזה, אחים יקרים. אתם יודעים מה אנחנו צריכים ללמוד מזה? כשבא לי גבר, לא פרייר, בלשון בעברית קוראים לזה, אתם יודעים מה זה לא פרייר? גבר. ברוך השם מצליח.
וכשאתה מדבר איתו על אשתו, אתה רואה שהדמעות יוצאות לו, בכל רגע שאתה מדבר איתו יוצאות לו דמעות. אתם יודעים מה אני לומד מזה? להאריך את החיים. כל אחד ואחד שיחזור היום הביתה ומחכה לו אישה בבית, יש לנו תלונות? לכולם יש תלונות. יש חוסר? בעלך לא תמיד משחרר. בלילה השתבח שמו לעד, נגריה עושה נחירות, הולך ושוב, הוא לא ככה והוא לא ככה, לכולנו יש תלונות, אחים יקרים. אבל אני שואל אתכם, האם אנחנו יודעים להאריך את החיים? להאריך את האוכל על השולחן? אין לי BMW ואין לי בית, ואני גר בדירה קטנה בבני ברק. אבל תאמינו לי, מתוך כל הכאב שאני שומע בעולם, למדתי לאהוב ולהעריך ולהיות בן אדם מיליונר. אתם יודעים מה זה מיליונר? מיליונר זה אחד שיודע להגיד בוקר טוב בורא העולם, תודה רבה שאני בריא. כשהייתי עכשיו במיימי, לצערי הרב, מיימי זה ארץ, מדינה יפהפיה, ג'טסקי, יחטות, התארחתי במישהו, היה לו בית על הים, איזה בוקר טוב על הבוקר, השתבח שמו לעד. אתה קם על הבוקר, ברכות השחר על שפת הים. ארוחת בוקר, הג'טסקי מחכה לך. אמרתי, אני הולך לנוח במיימי קצת. יש לי הרצאות בלילה, אני הולך לנוח במיימי. רגע אחד לא היה לי מנוחה. רגע אחד לא הייתה לי מנוחה. אתם יודעים למה? מלחמות! זה רוצה להתגרש מאשתו, וזה רוצה לברוח לשם, וזה הילדים שלא עושים לו צרות. ואני עומד וצועק, אתם יודעים מה אמרתי להם בהרצאה הזו? אמרתי להם, אני הולך לנסוע לברזיל עכשיו. אתם יודעים מה אני עומד לעשות בברזיל? פעם ראשונה שלי פה. אני בדרך כלל נוסע לארצות הברית. אני לא מכיר את דרום אמריקה, ברוך השם, עכשיו זכיתי להכיר את האנשים המדהימים שיש פה. אני הולך לברזיל לעשות נחת רוח לאותה מנוחה שבבוקר בעיר, אחרי שבע ברכות שהיא חיתנה את הבת שלה, ביומים הכי יפים שיכולים להיות לבן אדם עלי אדמות, כשבעלה מאושר ושמח שהוא רואה את הבת שלו נכנסת תחת החופה, כשהאישה, הבת שמחה והבן, אני בטוח שמח בהחלט, אני הולך להזכרה של אישה שברגע אחד אלוקים החליט שהדופק שלה יפסיק. אין דופק. אתם יודעים מה אנחנו לומדים מזה, אחים יקרים? שאם יש לך דופק, אלוקים אוהב אותך. שאם יש לך דופק, אלוקים איתך. בחיים שלך אל תגיד אלוקים איפה אתה נמצא, כי יש הרבה אנשים ששואלים, הפסידו $1,000 בביזנס, אם קשה לו קצת עם אשתו, קשה לו קצת עם הילד, איפה אתה אלוקים? הלב שלנו עובד, אלוקים מחיה אותנו כל שנייה ושנייה. כל רגע ורגע שאלוקים נותן לך חיים, יהודי יקר, תקפוץ ותרקוד ותגיד תודה רבה לאלוקים. כל פעם שהילד שלך בא הביתה ואתה את האיטואישן, את איך קוראים לזה של בית הספר, שמעתי פה 5,000 שקל עולה בית ספר. זה לא כל. כל ילד שאתה מביא לעולם משתבח שמו לעד, זה חבילה. אבל בשביל מי החבילה? הבת שלי הגדולה שומעת את השיעורים שלי. היא באה אליי לפני כמה חודשים ואמרה לי, אבא, אני צריכה 950 שקל. שאלתי אותה, את לא מפחדת להגיד כזה סכום? 950 שקל? היא אמרה לי, למה שאני אפחד? אמרתי לה, אם אני הייתי בא לאבא שלי, עליו השלום, ואומר לו, אבא, אני צריך 950 שקל? אתם זוכרים את הקפקפים של פעם מהעץ? קפקף מהעץ? שלוש כאלה על הראש, 1, 2, 3, בחיים לא הייתי חוזר על הסכום הזה. לעולם. 100 שקל שהייתי מבקש מאבא שלי, 100 שקל. הייתי עושה ספונג'ה שבוע במטבח, בבית, הולך לאמא, אני לא מעז להגיד לאבא שלי, אתם מכירים את הרעש של החגורה? יש רעש פעם, היו המבוגרים. רק עושה לך רעש עם החגורה ואתה מיד בורח לחדר, לא עושה את הטעות הזאת פעמיים. כן, 100 שקל הייתי הולך לאמא, ותגידי לאבא שעשיתי ספונג'ה שבוע בשביל לקבל 100 שקל. אתה יודעים מה הילדה שלי ענתה לי? אבא, תגיד תודה שיש לך למי לתת. תגיד תודה שיש לך ילדים לתת להם. היא לימדה אותי מוסר השכל. ואני רוצה, אחים יקרים, שאתם תמצאו מפה, לעילו נשמתה של המנוחה, חזקים יותר, שמחים יותר, וטובים יותר לבעל שלכם. טובים יותר לילדים שלכם. כן, אל תקבלו אותה מובן מאליו. הקטנה שלי, יש לי ילדה קטנה, הקטנה שלי בת 9.5.
אני אוהב ילדים. אני מאוד אוהב ילדים. אני עושה עם אשתי טיפולים. אני לא מתבייש לספר את זה. בשנים האחרונות אתם לא יודעים איזה איסורים אנחנו עוברים. וכמה כסף שאני משלם. אני נוסע לאוקראינה. לאוקראינה לעשות טיפולים. כל נסיעה לאוקראינה זה 50-60 אלף שקל. בשביל שאלוקים ייתן לי עוד ילד אחד. שאלוקים ייתן לי בן שיגיד אחרי 120 יוכל להגיד עליי קדיש. אני לא מתבייש לספר את זה. אם יש לכם ילד בבית, אחים יקרים, אם אלוקים בירך אתכם בבן, זה היהלום שהיחיד שישאר לכם בעולם אחרי 120. תיתנו לו כבוד שמגיע לו, כי זה האמת, זה מה שיש לך לנצח. הבית נשאר פה, הביזנס נשאר פה, הילד שלך. ואני חייב לומר, לא ראיתי, בטח לא בברזיל, אבל בהרבה מקומות בחוץ לארץ, ילד כל כך טהור ומתוק, כמו הבן של סופיה עליה השלום. קמו בניה ויאשרוה. כשאתה רואה פירות טובים, אתה יודע שהאילן הוא טוב. אם תביא לי מנגו טוב, אם תביא לי איזה אבוקדו טוב, ואני אראה אותו פרי משובח, אני אדע שהאילן שלו הוא אילן טוב. ילד שגדל, הכל. אתם יודעים, ברוך השם. לא חסר לו כלום, הוא עושה אפצ'י ואבא שלו יביא לו. אני בטוח שגם אמא שלו הייתה מביאה לו. היית מצפה מילד שכזה, שכל היום ירצה מכוניות וטיולים. הילד הזה קם בבוקר בנצח חמה, מכילה. איזי המתוק שאני אומר את זה. אני רוצה לשבח את אמא. הילד הזה קם בבוקר בנצח חמה, הוא יושן 4 שעות בלילה. אני מאחל לעצמי שהבן שלי יהיה בעזרת השם כזה צדיק. אני היום אמרתי לו את זה. שהוא יכול להיות אחד מגדולי הדור. לא משנה כמה הוא קיבל, זה מראה על עץ, עץ טוב, עץ בריא. עץ שנתן, ברוך השם, פרי טוב, אחים יקרים שלי. אני רוצה רגע להתמקד באמת. אנחנו חיים בעולם שכסף זה מספר אחד. משפחה זה חשוב, אבל אני רוצה לשאול אתכם, אחים יקרים. בן אדם שיש לו אישה בבית, ולא יודע להעריך את האישה שיש לו בבית, מה שווה האישה? אדם, אישה שיש לה בעל, יש לך בעל, גברת, יש לך מישהו שדואג לך בחיים. את יכולה להגיד, so what? את יכולה להגיד, אז מה אם יש לי בעל? אבל יש נשים שאין להם את זה. יש אנשים שאין להם את האפשרות לחבק את האישה שלהם ולהגיד לאשתי היקרה, תודה רבה לבורא עולם שנתן לי אותך. וזו הנקודה הראשונה שאני מבקש מכל אחד ואחד. אם אתם רוצים להיות מאושרים, אתם לא יודעים כמה פונים אליי בארץ. אני סבלתי מדיכאון 2 שנים. כל מי שיש לו דיכאון במדינת ישראל מתקשר לרב איגל, בוא תוציא אותי מזה. וכולם מחפשים אחר האושר להיות מאושרים. ואני דווקא מהמנוחה לומד, תנצלו את החיים שאלוקים נתן לכם. אישה שנפטרת בגיל 52, אתה עוצר פתאום את העולם ואתה אומר, ריבונו של עולם, המתנה הכי גדולה שאלוקים יכול לתת לך, אתה יודע מה היא? המתנה הכי גדולה. כולם יגידו, ביזנס, כבוד. לא. הדבר הפשוט ביותר שיש לכם, קיבלתם את זה מבורא עולם, זה חיים. דיברתי עם דוקטור בניו יורק, רופא שמטפל באונקולוגיה, לצערי הרב, במחלת הסרטן. באחד בתי החולים הטובים ביותר בעולם, היהודי הזה, אחים יקרים, אומר לי שבאים אליו המיליונרים, כל היהודים העשירים של ניו יורק מטפלים אצלו. הוא שם לו על השולחן צ'ק ואומר לו, תכתוב איזה מספר שאתה רוצה. 100 מיליון, 200 מיליון, תן לי עוד חודש חיים. והרופא אומר לו, אני מצטער, אין מספר בעולם שיכול להוסיף לך יום אחד. ואני קם בבוקר ומחפש מה אשתי לא עשתה, מה הילדים שלי לא עשו, אתמול הפסדתי בבורסה, אומר לך הקדוש ברוך הוא, בני אהובי, אבל יש לך את המתנה הגדולה ביותר בעולם. אני נותן לך חיים, אני נותן לך אפשרות לקום בבוקר ולראות את השמש הזורחת, השתבח שמו לעד. אני נותן לך את האפשרות להיות הבן שלי, מה שמיליונים של ברזילאים, אין להם את זה אחים. דונלד טראמפ, מיליארדר, נשיא ארצות הברית, הוא לא יכול לקום בבוקר ולהגיד, ברוך אתה השם, אלוקנו מלך העולם, שלא עשני גוי.
כל יהודי הכי פשוט בכולל, בכל מקום, בכל אתר ואתר. אף אחד מכל אומות העולם לא מתקרב, לא מתקרב לזכות המתנה הגדולה. אני יכול לקום בבוקר ולהגיד לו, ברוך אתה השם אלוקנו מלך העולם, אלוקים שלנו, שמה ישראל אדוני אלוהינו אדוני אחד. וזו המתנה הגדולה. יש לך בגדים על הגוף. אני גר בדירה קטנה בבני ברק, השתבח שמו לעד. ובזמן האחרון יש לי נזילה. יש לי נזילה בגג. וכל פעם כשאני מגיע הביתה, אשתי אומרת לי, מספיק, בוא נעבור דירה. ואני אומר לה, אשתי היקרה, נכון שבסלון יש נזילה, אבל במטבח אין נזילה. תתרכזי בחדר שיש לך ולא במה שאין לך. לכל אדם בעולם, לכל אדם בעולם יש טעויות. אני גם מלא בטעויות. אני לא מתבייש לומר את זה. כשאני עושה טעות, אני לא מתבייש בעצמי. אני לא אומר, ריבונו של עולם, עשיתי טעות. יש בי מגרעות, כי אלוקים ברא אותי עם מגרעות. השאלה היא, אתה קם בבוקר ואתה זוכר את המגרעות שלך, או אתה זוכר את המתנות שלך, ידידי יקר? תעצור רגע ותראה כמה מתנות יש לך. תעצור רגע ותראה, אל תסתכל על המכונית של חבר שלך ותגידו יותר טוב ממני, לא. כי יכול מאוד להיות שאלוקים נתן לך אישה יהלום, זהב בבית, מה שאין להרבה אנשים עם הרבה כסף בעולם. וזו הנקודה הראשונה. ואני אשאל את השאלה הזו, ואם יש לכם קצת מצב רוח רע, אם אתם מרגישים קצת בדאון, ואני אומר את זה למשפחה היקרה, עבדה זה קשה. עבדה זה קשה. אבל יש לכם המשכיות. יש לכם המשכיות, אחים שלי, יש לכם, בעזרת השם, איזי התחתן, הבת כבר התחתנו, אתם תביאו נכדים, עם ישראל לעולם לא נופל. עם ישראל שברו אותנו, הורידו אותנו, שואה, 6 מיליון יהודים נהרגו לעם ישראל. אתם יודעים מה קרה אחרי השואה? קמה ופרחה למדינת ישראל. אחת המדינות המשגשגות ביותר בעולם. אחרי שואה, אחים יקרים, אנחנו אומה שלא נשברת. אנחנו אומה שהקדוש ברוך הוא לפעמים נותן לנו את הסתירה הקטנה לעורר אותנו. אנחנו קמים על הרגליים, וזה הניצחון האמיתי על הנאצים. זה שעם ישראל קם ופורח ומשגשג, ועוד ילדים ועוד ילדים, וזה מה שהמנוחה רוצה, אחים יקרים שלי. המנוחה, אם הייתה פה עכשיו, אומרת לכם, בניי, בעלי, חברותיי, אחים יקרים, תפסיקו לחפש את מה שאלוקים לא נתן לכם. תתרכזו במה שהוא נתן לכם. אתם יודעים מה תמצאו? אתם תמצאו שאתם העשירים הגדולים ביותר בעולם. כי איזה הוא העשיר? השמח בחלקו. אני רוצה ברשותכם לעבור לנקודה נוספת. סוד האהבה. איך מגיעים לאהבה? למה זה כל כך חשוב איך נגיע לאהבה? כשאתה מסתכל במראה, יהודי יקר, אני לא יודע איך זה בברזיל, בברזיל נראה לי אנשים מאוד רגועים, אנשים מאוד נחמדים, כולם שלום, בוקר טוב, כבר התבלבלתי, אני לא יודע איך אומרים, בוקר טוב, צהריים טובים, ערב טוב, לא הצלחתי לעקוב, רק אמרתי או ברגידו או ברגדו, שכחתי איך אומרים תודה, או בריגדה, או, זה לקח לי 3 ימים. כולם אומרים לך בוקר טוב, צהריים טובים, בונג'ורנו וזה, השתבח שמו לעד. אחים יקרים שלי, הרבה פעמים, בן אדם לא אוהב את עצמו, מסתכל במראה ואומר, חבל שאלוקים לא עשה לי אף קצת יותר, חבל אין לי עיניים כחולות, חבל יש לי קרס, השתבח שמו לעד. למה אלוקים עשה, יש כאלה אוכלים בלי הפסקה, נשארים רזים. אני רק רואה את הפיצה, רק מגישים את הפיצה, אני רק רואה את הפיצה, אני מרגיש שאני מתחיל להשמין, השתבח שמו, לא נגעתי, כבר משמין, השתבח שמו לעד. אחים יקרים, אתם יודעים איך מגיעים לאהבה? הילדים שלנו, אני יש לי הפרעת קשב וריכוז, ADHD, אני עוד לא הצלחתי להגיד איך אומרים את זה בברזילאית. ADHD, אתם יודעים מה זה ADHD? היפראקטיבי, מהר, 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 צ'יק, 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 צ'יק. בדרך כלל 10% מהציבור הוא ADHD, הפרעת קשב וריכוז. ואני בתור ילד, ואני אומר את זה בשביל הילדים שלכם, אחים יקרים שלי, יש לי 2 בנות עם הפרעת קשב וריכוז. יש לי 5 בנות, 2 יצאו כמוני, 3 יצאו כמו אשתי. מזל שזה לא יצא ההפך, רק 2 עם הפרעת קשב וריכוז. אחים יקרים, אתם יודעים מה זה הפרעת קשב וריכוז? בלגן. לא רוצים לישון, יש להם מלא אנרגיות, כל הזמן רק לרוץ ולרוץ ולעשות ולדבר ואימפולסיבי ועצבני וקופץ ורץ. אני בתור ילד זוכר כל פעם שהיו אומרים לי המורים, יגאל כהן, ילד רע. כן, כמה הייתי שומע את המשפט הזה. הם שכנעו אותי שאני ילד רע.
יגאל כהן, מה יצא ממך? יגאל כהן, אתה יכול יותר. זה המשפט שמלווה אותי, ואני מבקש מכם בחיים, אל תעשו זה לילדים שלכם. יש אנשים, אנשי עסקים, פייטר, ביזנסמן, טק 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 טק, והבן שלו כזה חמודי, כזה רגוע. הוא אומר, מה יצא ממך? אחים יקרים, אני מבקש מכם, אל תעשו את העוול הזה בחיים. אתם יודעים, אני שאלתי את עצמי פעם, בתור ילד, האם יש מישהו בעולם שאוהב אותי? האם יש מישהו בעולם שיודע להעריך אותי? תמיד אתם רואים, המורים, את הרע שבי, אף אחד מכם לא יכול לראות את הטוב שבי. ואתם יודעים מה התשובה הייתה? יש בי הרבה טוב, אבל אף אחד לא ראה אותו. ואם אתה רוצה לאהוב את האישה שלך, כי באמת מה נשאר לנו בלי המשפחה שלנו? מה יש לך בחיים אם אין לך משפחה? אנחנו משקיעים בשופוני על חברים. בא חבר, השתבח שמו לעד, מזמינים לו בלו לייבל ומזמינים וקונים בשר. אשתך מבקשת ממך, תעשה לי טובה, תקנה לי משהו קטן. גברת, בזבזת יותר מדי החודש. אותו דבר בעלך. את מדברת בטלפון. היי, כן, בטח. בעלך נכנס, אהלן, שלום, אתה אוכל שם. מי יותר חשוב, בעלך או החברה שלך? אבל חברה שלי, מי יותר חשוב? הילד שלך או בעלך? זו שאלה קשה. לא רוצה להיכנס לזה. אני אגיד לכם את זה ברבון מוגבל. בתורה כתוב, ועזב את אביו ואימו ודבק באשתו, והיו לבשר אחד. בעלך, מספר אחד. אחרי זה הילדים. בדרך כלל זה ההפך. הבעל ילד חוזר מהבית ספר, כפה עליך נשמה, בדל בוקס הענק. אך מה, כואב לך הרגל נשמה, בוא אני אשים לך פלסטר. איפה נפלת? אוי ואבו, אני אדבר עם המנהל. בעלך בא הביתה, אומר, תפוס לי הגב, תלך לרופא. מה, אני רופא? כן. אתה יושב עם חבר'ה, כולך, אחי, אחי, מה שאתה צריך? אשתך אומרת לך, בעלי, תעזור לי רגע עם הילדים, עושים לי בלגן. תעזבי אותי, אין לי זמן. אחים יקרים, צריך לדעת איפה לשים את הג'יטונים. אתם יודעים מה זה ג'יטונים? יש לך רולטה, גלגל, בקזינו, לא ללכת לקזינו. אבל שמעתי שיש שם בקזינו ג'יטונים. אדם צריך לדעת איפה לשים את הג'יטונים שלו. אתם יודעים מה זה ג'יטונים? איפה את הלב שלך, אח יקר שלי? זה שלמה המלך מלמד אותנו היום. מה נשאר לנו מסופיה, אחים יקרים שלי? מי דואג לזכרה של סופיה? הבעל שלה, הילדים שלה, האחים שלה שיהיו בריאים. כי זה מה שנשאר לנו בחיים. אם אנחנו מדברים לילדים שלנו לא בכבוד, אחים יקרים, אנחנו מורידים את עצמנו. כלומר, אנחנו מורידים את הרגליים שלנו, שבעזרת השם אחרי 120, הם אלו שיוליכו אותנו. הם אלו שיעשו כשאנחנו כבר לא נוכל לעשות. אמרתי את זה לפני כן. אסור ללכת עם ציציות בחוץ בבית העלמין. למה אסור ללכת עם ציציות בחוץ? אומרת הגמרא, לועג לרש. המנוח מסכן נמצא שם, הוא כבר לא יכול לקיים שום מצווה. אל תצחק עליו ותברך שהכל נהיה בדברו לידו, כי אני מזלזל בו. אמא שלי עליה השלום, נשים יקרות, אני חייב לספר לכם את הסיפור על אמא שלי. כי אני באמת באמת עכשיו מזדהה עם המצב הזה. אמא שלי הייתה עולה חדשה מאיראן, היא הגיעה לארץ בגיל 16 וחצי. סליחה, בגיל 16. לא ידע לקרוא ולכתוב, כי באיראן לא שלחו בנות לבית הספר. אני לא יודע איך זה היה בחלב. גם בחלב שמעתי שלא שלחו בנות, אני לא בטוח בזה, אבל באיראן בנות לא הלכו לבית ספר, שלחו אותם לעבודה. היא הגיעה לארץ, היא לא ידע לקרוא ולכתוב. בגיל 16 וחצי היא התחתנה. בגיל 17 וחצי אני נולדתי. היא גידלה 8 ילדים. 8 ילדים היא הביאה לעולם, שהיא גידלה אותנו בדירת חדר בשכונת התקווה. חדר בשכונת התקווה. החיים שלה היו קשים. היא גידלה אותנו עד שהקטנות כבר הגיעו לגיל 17-18, בגיל 52. בדיוק כמו המנוחה סופיה, אלוקים החליט לקחת אותה לעולם העליון. היא נפטרה. אבל אני רוצה להגיד לכם, יקרים, אני רוצה להגיד לכם שאימא שלי לא נפטרה וגם סופיה לא נפטרה. כל יום מוציאים את אימא שלי, גברת שושנה, מהמקום שהיא נמצאת ואומרים לה, גברת שושנה, את עולה לעולם עליון יותר.
תעלי למעלה כשהיא שואלת ריבונו של עולם למה, אומרים לה שהבן של האיגל עם ההפרעת קשב וריכוז, אותו ילד שהיה עושה לך בלגן בבית, אתמול דיבר בברזיל בבית כנסת בית יעקב של ספרה, ואני לא יודע כמה יהודים שברור עולם זיכה אותי בכלל לעמוד בפניכם היום, שומעים אותי עכשיו, כל מילה שאתם שומעים עכשיו ממני שייכת לאימא שלי עליה השלום שהביאה אותי לעולם. היא לא נפטרה, יש לי עוד 7 אחים, וכל אחד מהם עושה מעשים טובים, משתבח שמו לעד. בלעדי אימא שלי ואבא שלי עליהם השלום, לא יכולתי לעמוד פה. כשאתה בא לילד שלך, נשמה שלי, כשאתה מתייחס לילד שלך, שאתה מרים לו את הכל, תדע לך שאתה הולך ומוריד את מי שימשיך אותך בעולם הזה. תכבד אותו. תכבד את מה שאלוקים נתן לך. תכבד גם את עצמך. ואל תזלזל אף פעם בעצמך. ואם יורשה לי להגיד משפט, אחים יקרים, אל תיתנו לאף אחד להוריד לכם את הביטחון העצמי. כי לפעמים מישהו בא ואומר לך, למה אתה כך ולמה אתה כך? אתה לא שווה כך ואתה לא שווה כך. לעולם אל תשכחו שאתם נשמות טהורות שבורא עולם הביא לעולם. כל אחד מכם הוא חלק אלוה ממעל. חלק אלוה ממעל, כמו שאומר הזוהר הקדוש, ויפח באפיו נשמת חיים. אומר לזוהר הקדוש, מן דנפח מדילי נפח. אלוקים ברא את האדם ונפח בתוכו נשמת אלוקים חיים. אלוקים עושה טעויות. מי שיש לו שאלות על הקדוש ברוך הוא, אני מבקש מכם לשאול אתכם שאלה, האם יום אחד השמש לא יצא מהמקום הנכון שלה? האם יום אחד הטמפרטורה עלתה מעבר ליכולת בן אדם לחיות בה? החמצן שאנחנו נושמים זה 80% חמצן ו-20% דו תחמוצת הפחמן. האם ראיתם יום אחד שאלוקים התבלבל ונתן יותר חמצן או חס ושלום יותר דו תחמוצת הפחמן, היינו מדליקים גפרור, העולם היה נשרף. האם בורא עולם עושה טעויות? אני רוצה להגיד לכם בפה מלא, אחים יקרים, כשהלב שלי עובד, המנוע הזה שקוראים לו לב, אני מבקש מכם, אחים יקרים שלי, כשכואב לכם, כשחסר לכם, שימו יד על הבטח הזה שלכם. שימו יד על בטח הזה ותשמעו את בורא עולם נותן לכם חיים, ותשאלו את עצמכם האם בורא עולם עושה טעויות. לפעמים אומר לעצמו, יכולתי להשיג אישה טובה יותר, ולצערי הרב, אני לא יודע בברזיל, אני באמת באמת, אני מאמין שאתם באמת צדיקים. אבל בארץ אני מקבל 200 אימיילים ביום. 200 אימיילים ביום על בתים שעומדים להיפרד ולהיהרס. ואם הייתה לי אפשרות להקליט את קובי, איך שהוא הוריד דמעות על אשתו, על מה זה בן אדם שמאבד אישה, על מה זה בן אדם שמאבד חלק מהגוף שלו, אז יכולתי להראות לכל מיני גברים בארץ ולהגיד להם, תלמד להעריך שיש לך אישה, ותפסיק כל היום להתבחין על מה שהיא לא לקחה ממך או לא עשתה לך. כבוד, אגו, אדם בא עם אגו הביתה, השתבח שמו לעד. יכולתי להשיג משהו יותר טוב. אומר לך הקדוש ברוך הוא, 40 יום לפני יצירת הוולד, יצא בת קול למעלה בשמיים ואמרה, בת פלוני לפלוני, אני זיווגתי לך את אשתך. אתה יודע למה אני זיווגתי לך אותה? לפני שירדת לעולם. שאלתי אותך, בני אהובי, כך אומרת הגמרא, ביד כל אדם יחתום, כל אחד ואחד מאיתנו לפני שהוא ירד לעולם, אלוקים יראה לך איך את עומדת להיראות. הוא יראה לך את הגוף שאת עומדת לרדת לעולם. הוא יראה לך את ההורים שלך. לאיזה הורים אתה עומד להיוולד. הוא יראה לך את השכונה שאתה עומד להיוולד בו, והוא יראה לך גם מתי אתה מסיים את תפקידך בעולם. ובורא עולם שואל אותך, כן, גם את סופיה הקדוש ברוך הוא שאל לפני שהיא ירדה לעולם. חשוב לי שתדעו את זה, אחים יקרים, חלק מהנחמה האמיתית של בן אדם בעולם, זה שהוא יודע שאלוקים, השם נתן, השם לקח, יהי שם השם מבורך. כך אמר איוב, כשהוא איבד ביום אחד את כל חייו. הוא היה מולטי מיליונר, היו לו בנים ובנות הכי טובים בעולם, ביום אחד הוא איבד את הכל, כל הבנים שלו מתו ביום אחד. מה הוא אמר, אחים יקרים? ערום יצאתי מבטן אמי, וערום אשוב שמה. השם נתן, השם לקח, יהי שם השם מבורך. אתם יודעים למה, אחים יקרים? כי בעולם האמת, כשאתה רואה את העולם שלך, וזה נקרא יהודי מאמין, שאתה יודע שבאת לעולם, ואלוקים סידר לך את הסרט הטוב ביותר בעולם בשבילך. לא תמיד אנחנו מבינים,
ולא תמיד אנחנו יודעים. אבל אנחנו, עם ישראל, מאמינים בעיני מאמינים שהקדוש ברוך הוא ישתבח שמו לעד, כל מה שהוא עושה זה לטובתנו. ואם מישהו מרגיש וחושב שהמנוחה עליה השלום לומדת למעלה והוא מרחם עליה, או יש לו צער, אחים יקרים, אני הקטן פה עומד לפניכם ואומר לכם שהיא צוחקת על כולנו בפרצוף. אתם יודעים למה? כי היא דבוקה עכשיו לבורא עולם, השתבח והתעלה שמו לעד. וכמו שאומרת הגמרא, ואתה תעמול לקץ הימין, על הפסוק בנביא, שכשאדם נפטר מן העולם, הוא נמצא בעונג, אם הוא נשא את הדברים הנכונים, הוא נמצא במקום הקרוב ביותר לבורא עולם, שזה התענוג הגדול ביותר בעולם. אנחנו נמצאים בעולם העשייה, בעולם העבודה. אני רוצה ברשותכם, אני לא יודע עוד כמה זמן נשאר לי, אבל אני מבקש מכם, את הדבר הזה שתזכרו. אני אלך מפה, אני חוזר מחר, אני נוסע מחר לארגנטינה, אתם תשכחו אותי עוד יום יומיים. זה בסדר? תראו אותי ברחוב ותגידו, היי רבי, who are you? מי אתה? שוכחים, זה טבע האדם. אני מבקש מכם דבר אחד. בבקשה מכם. תחזרו היום הביתה. תחזרו היום הביתה. אם הילדים שלכם ישנים, אם האישה שלכם פה, אם הבעל שלך פה גברת, שימי יד על הילד שלך, ותרימי עיניים לבורא עולם, ותגידי לו תודה רבה שנתת לי יהלום שכזה, ואני מולטי מיליונרית, שיש לי בעל שחוזר אליי היום הביתה. יש אישה אחת שאמרה לי, כבוד הרב, מחילה, אני אספר לכם משהו קצת מצחיק, אני לא נרדמת בלי בעלי. אני לא נרדמת בלי בעלי. אמרתי לעצמי, בונה, איזה גבר בעלה, אשתו לא יכולה להירדם בלעדיו. שאלתי אותה, אולי תסבירי לי למה את לא נרדמת בלי בעלך? היא אמרה לי, הנחירות שלו מרגיעות אותי. שאלתי אותה, גברת, את יכולה להסביר לי איך הנחירות, בדרך כלל הנחירות זה לא דבר הכי נעים? ואז היא אמרה לי שהוא, יש לו נחירות, יש כאלה שעושים למעלה, למטה, עולה ויורד. הוא עושה אחד למעלה ואחד באמצע. הוא היה כזה בסיבוב. וכל הלילה היא משתעשעת מהנחירות של בעלה. אמרתי לה, גברת יקרה, לימדת אותי בית ספר של החיים. היא לקחה את הנחירות של בעלה, ככה היא אמרה לי בסוף, ועשתה מהם קונצרט של מוצרט. האם אתם רואים את הטוב שיש בבעל שלכם? האם אתם רואים את הטוב שיש באישה שלכם? אומרת הגמרא, מתה עליי רחל, שאמר יעקב, אין אישה מתה אלא לבעלה. מחילה מכבודכם, מחילה מכבודכם. גרביים, איפה, אני לא יודע איך בברזיל, בארץ גרביים, מורידים בלילה גרביים, זורקים לסלסלה. פגעת, פגעת, לא פגעת, לא פגעת. בבוקר הולכים למגירה, פותחים את המגירה והשתבח שמו לעד, גרביים נקיות. התרגלנו לזה. חולצה, אולי יש פה הרבה עוזרות, אני לא יודע, אבל בארץ אין לנו עוזרות. חולצה מגועצת, אחי, חולצה מגועצת. עד שיום אחד אשתי הלכה ללדת את התאומות הראשונות. היא הלכה גם לבית הבראה אחרי זה, הניתוח, עד שזה. בקיצור, אני בא פתאום למגירה של הגרביונים, אין גרביונים. סליחה, אין גרביים. גרביונים זה בגלל הבנות שלי, יש לי 5 בנות, יש לי חוסר גדול בגרביונים. אבל אני פעם פותח את המגירה ורואה שאין גרביים. ואני פתאום נכנס ללחץ, מרים טלפון לאשתי ואומר לה, אשתי היקרה, אין לי גרביים. היא אומרת לי, מה חשבת, שהם מגיעים לשם לבד? לך למכונת כביסה, תיקח את הגרביים שלך בחילה מכבודכם, תשים אותם במכונת כביסה, תחכה אחרי זה, תתלה על החבל, אצלנו אין מייבש, זה לעשירים, אנחנו על החבל תולים. תתלה אותם על החבל, תחכה אחרי זה, תעשה זוגות ואחרי זה יהיה לך גרביים. פתאום אתה מבין מה קורה, השתבח שמו לעד. אבל לא צריך שלא יהיה לך גרביים, לא צריך שיהיה לך חוסר כדי להבין, אחים יקרים. אדם עשיר זה אדם שיודע ליהנות ממה שיש לו, מהחולצה על הגוף שלו, מעל הילד שאומר לו בוקר טוב, על הילדה שאומרת לו בוקר טוב. ואם אתה עושה משכנתא, אח יקר שלי, אני לא יודע, עוד פעם, אני בברזיל, נראה לי אני מדבר פה לאנשים צדיקים מדי, אבל בארץ אוהבים להתלונן. בארץ הרבה אנשים אוהבים להתלונן. איזה ארנונה הגיע לי? הוא גר בווילה בכפר שמריהו, הוא מתלונן למה יש לו ארנונה גבוהה. תגור בדירה של עמידר, 3 חדרים, לא יהיה לך ארנונה נשמה. כמה חשמל הגיע לי? 4,000 שקל.
כמה עולה לי כל המכוניות? אחים יקרים שלי, בחיים שלכם אל תתלוננו. אתם יודעים למה? יש בן אדם עני ויש בן אדם עשיר. לא בכסף. יש בן אדם שיש לו 30 מיליון דולר בחשבון בנק, אבל הוא ברזל, רק בהרדמה כללית אפשר להוציא ממנו כסף. הבן אדם לא משחרר דולר. אלוקים נתן לו קמצנות בלב, ואתה בא אליו ואומר לו צדקה, הוא אומר אין לי כסף. מה זה אין לך כסף? זה הכל בבנק, אני לא יכול להוציא, השתבח שמול. הוא נוסע באוטובוס. הוא נוסע באוטו, לא מדליק את המזגן, שלא יבזבז לו דלק. זה בן אדם ברזל, השתבח שמול העד. אתם צוחקים עליו? לפעמים אלוקים נותן לך מתנה, נותן לך בריאות, נותן לך את זה, ובן אדם, מה נשמע? הוא, כבוד הרב, בוא אני אספר לך מה נשמע. יש לי רומטיזם בגב, אשתי השתבח שמולד עם הכרטיס אשראי בקניון, עכשיו אני קורא תהילים שיאבד לה הכרטיס, אני כך ואני כך. הוא אוהב להתלונן, הבחור שלנו, אתה יודע מה אומר הקדוש ברוך הוא? אתה אוהב להתלונן? אני אסדר לך הרבה סיבות להתלונן, ממי. מי שאוהב להתלונן, אחים יקרים, בורא עולם יסדר לו כל יום סיבה חדשה להתלונן. אבל מי שיודע להגיד תודה, מי שיודע להגיד תודה, אחים יקרים, בורא עולם יסדר לו בוקר, בוקר, צהריים וערב, עוד סיבה ועוד סיבה, שיהיה לך על מה להגיד תודה, בן יקר. אחים יקרים, אני נולדתי במשפחה מאוד מאוד חסכנית. עוד פעם, כנראה שבברזיל אין את זה, אבל אם אני הייתי יוצא משירותים ולא מקבל את האור בשנייה שיצאתי, הקפקף בדרך אליי, זכרים את הקפקף? בדרך אליי יש לי פה סימנים עד היום. קבל את האור, אבא שלך לא עובד בחברת חשמל. זה רק הארץ מכירים. כי מי שעובד בחברת חשמל, יש לו חשמל בחינם. אז אם לא הייתי מקבל את האור, למה היו חסכנים מאוד? אני עד היום הולך בבית ומקבל אורות. אני לא יכול להשתלט על זה. אני יוצא מבית המדרש, רגע, איפה האור? בוא נקבל את האורות לפני כן. לא יכול לא לקבל את האורות. השתבח שמו לעד. גנים חזקים. התחתנתי עם אשתי, השתבח שמו לעד, כל הבית אורות. כל הבית מזגנים. אני בא הביתה, אומרת לה, אשתי היקרה, בשביל מה כל הבית אורות? היא אומרת לי, אישה בבית, אור בבית. אני אוהבת שיש לי אור. על חשבוני, ראית? אומרת, אור בבית על חשבוני. טוב, המזל הוא שהשם זיכה אותי, אני יודע לשתוק. איך אמר יוב? השם נתן, השם לקח, יהי שם השם מבורך. שתקתי. אבל התפללתי לבורא עולם שהילדים שיבואו ייצאו כמוני. חסכנים. וואלה, התפילה לא התקבלה. איזה בזבזניות הילדות שלי יש להם, משתבח שמו לעד. הוא אומר, כל יום, אני רק מגיע הביתה, ראיתם פעם דגי פירנה, צ'י-צ'י-צ'י-צ'י, שמת להם חתיכת בשר, אני הולך להרצאה, מקבל 500 שקל, בא הביתה, שואבות, בשנייה אחת, תהיה לי פנדורה, זנדורה, בנדורה, אני יודע, אמרו לי עכשיו שגם, עשו לי קומבינה עכשיו, אמרו לי, אבא, אתה נוסע לברזיל, תקנה לנו צמיד פנדורה. אמרתי, טוב, בטח צמיד פנדורה של ילדים, עולה 50 שקל, וואלה, כאן אני בא לחנות, 400 שקל צמיד פנדורה. הילדים שלי לא יצאו כמוני. אבל אני אגיד לכם מה אני עושה, אחים יקרים שלי. כדאי לכם לעשות את זה. החיים שלכם יהיו תותים. אתם יודעים מה זה תותים? תודה ושוב תודה. כל הזמן רק תודה. כשאני מקבל חשבון חשמל, 2,500 שקל. 2,500 שקל זה הרבה, לדירה בבני ברק. אני לוקח את החשבון חשמל, מצמיד אותו למקרר. יש לי על המקרר, שיוויתי השם לנגדי תמיד. אין עוד מלבדו. לוקח את החשבון חשמל, מצמיד אותו למקרר. ואומר לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, נתת לי אישה, תודה רבה. נתת לי ילדים, תודה רבה. נתת לי בית, תודה רבה. נתת לי מזגנים, תודה רבה. תשלם את החשבון חשמל. מה נראה לכם, הוא משלם או לא משלם? בנשיקות, אתם יודעים מה זה בנשיקות? יש בן אדם בזיעת הפך תאכל לחם, עובד כמו חמור, ותן לי וצועק ורץ וחוזר בשביל להביא אוכל הביתה. יש בן אדם שאלוקים מנשק אותו, נותן לו את הפרנסה בנשיקות. אח יקר שלי, אשתך ביקשה ממך משהו, אל תעשה לה פרצוף חמוץ. יש כאלה סופרים את הכסף פעמיים, שמים רוק בשתי הידיים, סופר 200 שקל שלא ברח לו שטר בטעות. ומה אומר לה? תעשי טובה גברת, תחזירי לי עודף. איך יחזיר לך עודף ב-200 שקל, יקמצן? אבל הוא השתבח שמו מזעיף פנים. למה, יוני, למה, נשמה? תגיד תודה שיש לך למי לתת.
אלוקים נתן לך בארנק, תן בחיוך, בשמחה שתמיד נהיה מהנותנים. אנחנו מחלקים 500 משפחות בשבוע אוכל, 500 משפחות בשבוע. כל אחד בא, הרב יגאל תכניס אותי. ואני אומר לפעמים, ריבונו של עולם, מה אני צריך את זה על הראש שלי בכלל? אנשים באים וצועקים עליי, מבזים אותי. הרב יגאל, למה אתה לא, אני לא הכנסת אותי לחלוקה? לא יכול, נשמה, כמה אני יכול? אבל אז אני נזכר. אז אני נזכר, רבותיי היקרים. אלוקים נתן לי מתנה שאני יכול לעזור לבני אדם. ברוך השם שאני בצד הזה, לא בצד ההוא, שאני צריך לבוא ולבקש אוכל. כי פעם הייתי שם, צריך לבקש אוכל. כשבאים אליי זוג לשלום בית, אני אומר תודה רבה בורא עולם, שאני בזוג שמטפל, אני בן אדם שמטפל ולא בן אדם עם הבעיות. תסתכלו תמיד, תמיד, תמיד. וכשאנחנו נדע להגיד תודה רבה, אחים יקרים, בורא עולם ייתן לכם מידו המלאה הרחבה אשר רבה פתוחה. בפרשת השבוע, וזאת הברכה, אמרנו, מאשר שמנה לחמו, והוא ייתן מעדני מלך. אשר זכה לברכה הכי גדולה, ולכן חוזרים לאשר שמנה לחמו, והוא ייתן מעדני מלך. אשר, אומרת הגמרא, היה יודע להכיר טובה. כי ישרוני בניי, הוא יודע לאשר, ריבונו של עולם, תודה רבה לך, בורא עולם. ואתם יודעים מה זה הכרת הטוב? החלבים שיהיו בריאים, אמרתי את זה, ואני רוצה לתת לכם את ה... שתדעו להעריך את זה, באמת, באמת, באמת. כיבוד אב ואם לא ראיתי בשום מקום. אצל הפרסים יש כיבוד אב ואם, במיוחד באזור אמריקה. בארץ קצת מתקלקלים, אבל הייתי בקהילות בגרייטנק ובכמה מקומות של פרסים, יש כיבוד אב ואם. אבל כמו שיש אצל העדה החלבית, לא ראיתי בשום מקום. אני רואה את זה כמעט בכל מקום, איך שהאבא אוכל וכל הבנים והבנות סביבו מסדרים לו את הכיסא, מסדרים לו את זה. לכן אלוקים מברך את העדה הקדושה הזאת. יש עוד כמה סיבות, כבוד לתורה, ודיברתי על מעשר כספים. אני רוצה נקודה אחרונה לסיום, אחים יקרים שלי. אתם יודעים מתי בן אדם נקרא מאושר? התארחתי בבתים, אחים יקרים, שלכל אחד מהילדים יש מרצדס. יש לו ברוך השם בית בישראל, במגדלים, ויש לו באמת באמת הכל. 4 ילדים יש לו. 4 ילדים, שהילדים האלה גדלו צמר גפן, כל מה שהם רצו. תסתכל בחנייה שלהם, זה יש לו, הגדול שלו עכשיו קיבל איזה רכב חדש, איך קוראים לו? מזרטי. זה יש לו מזרטי, וילד בן 17 יש לו מרצדס, השני יש לו לקסוס, והשלישי יש לו עוד מרצדס. 4 בדיכאון. 4 ילדים בדיכאון. אתם יודעים למה? שתי סיבות. סיבה אחת, שאומרים לילד, אתה חייב להצליח. אתה חייב להיות ביזנסמן. אתה חייב להיות כמו אבא שלך, כמו סבא שלך, הוא לא חייב להיות כלום. הילד יהיה מה שהוא, תעזוב את הילד. והסיבה השנייה, אחים יקרים, כשאתה לא נותן ואתה רק מקבל, אתה נגמר. בגמרא כתוב, כי לא טוב היות האדם לבדו. וכל כך שמחתי שפה כל הבחורים גיל 20-21 מתחתנים. יש כאלה אומרים, תן לי ליהנות מהחיים. עד גיל 30 אני לא מתחתן, ואני אומר לו, אתה משקר. כי לא טוב היות האדם לבדו. אדם שלא רוצה להתחתן, הוא אגואיסט. למה? הוא רק רוצה לקחת. תן לי ותן לי ותן לי ותן לי. אדם בלא ילדים, שהשם יתברך ייתן לכולכם ילדים בעזרת השם בריאים וחזקים. אבל אומרת הגמרא, אדם בלא ילדים חשוב כמת. למה? כשאין לך ילדים אתה יכול לעשות מה שאתה רוצה בכסף שלך, אבל אין לך למי לתת. העונג האמיתי של בן אדם לא כשהוא רק לוקח לעצמו, אלא כשהוא יודע לתת לאחרים. כשאני עכשיו בא ועוזר למישהו, כשאני נותן למישהו, זה ממלא אותי באושר. אם יצא לכם פעם לראות בן אדם רעב, קחו אותו למסעדה, תקנו לו שווארמה עם לפה, אני לא יודע אם יש פה בברזיל, תקנו לו אוכל טעים, בקבוק קוקה קולה, ותראו אותו יושב ואוכל ותסתכלו, זה ימלא אתכם באושר, כי אתם עכשיו זכיתם לתת למישהו אחר. אני מבקש לסיום, בקשה קטנה. אלוקים שלח אותי לפה להיות הפה של סופיה. כשבעצם מה היא הייתה יכולה להגיד לנו אם היא הייתה פה היום? כל אחד מכם, תעשו הכרת הטוב למנוחה ותעשו משהו לעילו נשמתה.
כל אחד ביכולות שלו. אם אתה יכול להניח תפילין לעילוי נשמתה ואתה עדיין לא מניח תפילין, 5 דקות בבוקר תגיד תודה רבה לבורא עולם. נתן לך 24 שעות, 5 דקות בבוקר השתבח שמך לעד בורא עולם, תניח לו תפילין. מי שעדיין לא זכה לברך על אוכל, שהכל נהיה בדברו. פעם ביום, פעמיים ביום, להגיד דקה לפני, לעילוי נשמת המנוחה. אפשר לעשות את זה גם למישהו אחר, רחמים, בכל אחד ואחד שמרגיש. ואני חייב לספר לכם סיפור. כשאימא שלי נפטרה, היו לי 2 אחיות, לא נשואות. הם היו כבר בגיל יחסית 23-24, אצל החרדים 23-24 זה מבוגר מאוד. כשאימא שלי עליה לשלום נפטרה, כולם משפחה היו בלחץ, מה יהיה עם הבנות האלה? אבא לא היה, יש אימא נפטרה, מה נעשה עם 2 הבנות האלה? אני אמרתי להם, אימא למטה הייתה אישה פשוטה, לא ידעה לקרוא, אבל למעלה בשמיים יש לה הרבה כוח. למעלה בשמיים יש לה הרבה יותר כוח ממה שהיה לו פה. ביום של השבעה הגיעה גברת לנחם. היא נכנסה אל הבנות שישבו 7 וראתה 2 בלי כיסוי ראש ושאלה אם הם רווקות. ענו לה כן, הם רווקות. היא אמרה, יש לי שידוך בשבילה. אמרנו לה, תקחי את הטלפון, עכשיו אנחנו יושבים, תחזרי אלינו בעוד שבוע. ביום 30 של אימא, היא סגרה וורט והתארסה. ביום השנה של אימא, השנייה התארסה. למעלה בשמיים יש להם הרבה כוח. כך כותב הזוהר הקדוש, שאילולי החיים, אילולי המתים, לא היינו יכולים להישאר. מי שרוצה באמת, באמת, הכרת הטוב אמיתית. וזה בעצם כל החיים. תעשו משהו לעילוי נשמתה. אני יודע שלפעמים קצת קשה להדליק נרות שבת, לברך על האוכל, להניח תפילין, צדקה, כל מה שאתם חושבים. והקדוש ברוך הוא ישתבח שמו לעד. נאמן הוא בעל מלאכתך לשלם לך שכרך. המנוחה תעמוד למעלה ותתפלל על כל אדם ואדם. ואני גם בהזדמנות זו מזכיר את האבא, כל כך כואב, כל כך כואב בשנה אחת לאבד ילדה ואבא, זה לא נתפס בכלל. במיוחד שהבנתי שהיה אבא של אבא, מחזיק משפחה, ראש השבט מה שנקרא. אז בהזדמנות זאת גם במשפחת דיין היקרה. מי אני ומה חיי שאני יכול לנחם? אבל זה הזמן, בכל הכוח, בכל הכוח, להגדיל שמו של הקדוש ברוך הוא. ודבר אחרון אני חייב להגיד לכם, אחים יקרים. אני אמרתי את זה היום בישיבה שהייתי. יש פה קהילה קדושה. כל יום אנחנו מתפללים להביא את הגאולה. מי שרוצה שיהיה סוף לצרות שלנו, יש מילה אחת. מילה אחת שזה יהיה הסוף של כל הצרות וקוראים לה גאולת ישראל. כל יום אנחנו מתפללים, תשכון בתוך ירושלים עירך כאשר דיברת. אצלח דוד עבדך מהרת תצמיח. בורא עולם תגאל אותנו. מספיק כבר עם המוות, מספיק כבר עם המחלות, מספיק כבר עם החוסרים. איך אנחנו מביאים גאולה לעם ישראל, אחים יקרים? איך אנחנו מביאים את המשיח, בוא ותגאל אותנו? תשובה אחת. אין ישראל נגאלים אלא מתוך תשובה. אין ישראל נגאלים אלא מתוך תשובה. אני קטן מדי. יש פה רבנים חשובים. אני מבקש מכם בקשה אחת. אני עשיתי בארץ בהרבה מקומות. כל אחת מכם, כל אחד מכם, לעילוי נשמתה של סופיה, בת רחל, ושל רחמים בן שפיה. תפתח קבוצת וואטסאפ. יש פה וואטסאפ לכולם. בארץ אני לא אומר את זה אצל הדתיים, כי אין וואטסאפ. גברת, תפתחי קבוצת וואטסאפ. כל יום 2 הרצאות של 3 דקות תשלחי לחברות שלך. יש הרצאות בעברית, יש הרצאות בפורטוגזית, יש הרצאות בעברית מתורגמת לפורטוגזית. אם כל אחד מכם יפתח קבוצת וואטסאפ, 2 שיעורים ביום אתה שולח לחבר שלך. קודם כל, המנוח והמנוחה ימליצו טוב בעדכם. קרבתם יהודי לבורא עולם. כשאת באה לשיעור, גברת יקרה, אל תבואי לבד, תביא את החברה שלך, שגם היא תשמע מי זה בורא עולם, משתבח שמו לעד. כשאתה בא לשיעור יהודי יקר, תרים טלפון לחבר שלך, תגיד לו, אחי, דלק עליי, בוא אני אקח אותך לשיעור, אני אזמין אותך לפיצה אחרי זה מתנה.
פיצה כולם אוהבים, תביא לו בירה, כולם באים, תביאו פה בירה, חמין, בית המדרש מפוצץ, ישתבח שמו לעד. אחים יקרים, בבקשה, אלוקים נתן לכם כל כך הרבה. בואו נקרב את אחינו בית ישראל. בארץ יש מהפכה שלמה. בארץ, אתם לא יודעים, אני הולך בשדה תעופה, אתה רואה אנשים, ישתבח שמו לעד, אתה לא מאמין. ערבים, דרוזים. וואלה, קרב איגל, אתה על הכיפק, בוא תגייר אותי, אומר לי הבחור. גויים, רוצים להתגייר, להיות יהודים. ואחים שלנו פה בסן פאולו ובריו, אני לא יודע, בכל מקום, הם לא יודעים מי זה בורא עולם. והשם שואל אותך, ביתי, למה את לא עוזרת לקרב אותם? אני לא יודע פורטוגזית, אם הייתי יודע פורטוגזית, הייתי עכשיו הולך לקרנבל בריו, והייתי, לא יודע, הייתי הולך לדבר איתם, בואו, תתקרבו לבורא עולם. אני לא יודע פורטוגזית, יגידו לי, מה אתה מדבר? אנחנו לא מבינים אותך בכלל. אתם יודעים פורטוגזית? אחים יקרים, בואו נמשיך את המהפכה. המהפכה האמיתית של עם ישראל. כל אחד יפתח קבוצה של וואטסאפ. שתי שיעורים ביום. אני אומר לכם שאתם תקבלו הרבה תודה רבה. אני הקטן. רוצה להודות לבורא עולם שזיכה אותי לעמוד בפניכם היום. אני ילד קטן שנולדתי בשכונת התקווה, לא האמנתי שאני יום אחד יעמוד וידבר לפני יהודי אחד. והנה השם זיכה אותי לעמוד בפני כזה קהל מכובד. לרב לניאדו, שם ישמרו, לרב ויטמן, לכל הרבנים החשובים, וליעקב, קובי שלב, שבאמת בזכותו הגעתי לפה והוא נלחם על זה, למשפחה היקרה, אלברטו וכל המשפחה לפי כבודה ומעלתה, קהל קדוש, יהי רצון שבעזרת השם. אני הקטן נזכה לראות רק בשמחות שלכם. קובי מעכשיו טלפונים, חתונות, בריתות, מסיבות הודיה וחגיגות, חפלות. תביא קצת תרבוקה ורק שמחה בחייכם. יהי רצון שבעזרת השם נזכה כולנו ביחד. והרב בראשנו לראות, לנסוע לירושלים עיר הקודש בגאולה השלמה. ויקיים בנו הכתוב, ומחה אדוני אלוהים דמעה מעל כל פנים, ובילה המוות לנצח, ונזכה לראות בגאולה השלמה, במהרה בימינו של עם ישראל, בחייכון וביומכון, וכן יהי רצון ונאמר אמן.